החברים שלה פה מתאספים, את אומרת. אם אני קורא לה, היא באה אליה עם הגז, עם התנור ביחד. בואי טובה, בואי. תזכרי בקנדה. היא אוהבת את התמות, אמא. איזה בלוק. לא יכולה לקחת את התנור איתה, לבוא אליה. גורה, הבנתם את זה? היא גורה. איזה סודה, זה דני? אוי וואי וואי, איש גדל לממדים של פולניה. מי טובה. אני מיוחדת. שושי, אבל היא כמוך, היא קשורה לתנור. איזה כלבה טובה, איזה כלבה טובה, מי כלבה טובה, מי? איך קוראים לה? שקה. שקה, איזה שם שקה לי. ביי. פטי חוס פרמה. פטי חוס פרמה. פרמה, פרמה זה זרעים.